שלום לכולם, פה דוקטור עדת אוגל מקהילת הפאורליפטינג של ישראל ו100% רוב פאורליפטינג פדריישן. אני רציתי היום להסביר על מספר תרגילים, התקניות, החוקיות ואופן הפעולה. נתחיל בתרגיל הראשון, בסקווט. בסקווט לעמידו של דבר, ברגע שאומרים לכם the bar is loaded, כמו בכל תרגיל, יש לכם דקה להגיע ולבצע את התרגיל. אתם מגיעים לאזור של הסקווט, נכנסים פנימה, תופסים את המוט ויוצאים אחורה. השופט הראשי שעומד מולכם עומד עם היד למעלה. ברגע שיצאתם, הרמתם את המוט, לקחתם צעד לאחור, התאזנתם, השופט רואה שאתם מאוזנים ויציבים, הוא נותן לכם את הפקודה סקווט. אתם יורדים לסקווט ועולים. רק כשהשופט ראה שאתם עמדתם ואתם יציבים ואתם לא מתנוענעים ולא זזים, הוא נותן לכם את הפקודה ריק. פקודה ריק, אתם הולכים, הלואודרים יכולים לעזור לכם ומניחים חזרה את המוט על העמודים. נקודה מאוד חשובה בסקווט. בסקווט חייבים לרדת כאשר הכיפוף של אזור האגן גבוה מהנקודה הגבוהה של הברך. ואני אדגים. אומרים לכם דבר is loaded, יש לכם דקה להגיע לפה ולהיכנס לתרגיל. נכנסים, תופסים את המוט, תופסים, מרימים, חייבים לקחת צעד לאחור, לוקחים צעד לאחור ומתאזנים. השופט ראה שאתם מאוזנים, הוא נותן לכם את הפקודה סקווט. אתם יורדים לסקווט. יורדים, עד שהאגן, הכפל ירד מהגובה העליון של הברך. עולים. עליתם, השופט ראה שאתם יציבים, הוא נותן לכם את הפקודה ריק, ומחזירים את המוט. סיבות לפסילה. 1. יצאתם, אתם אפילו לא הייתם מאוזנים, או הייתם מאוזנים, אבל השופט לא אמר לכם סקווט. הוא אפילו לא אמר סקווט. יצאתם, ירדתם בסקווט, עליתם, פסילה. לא שמעתם להוראות שופט, לא לפי פקודה. ירדתם בסקווט, עליתם, לא שמעתם את המילה ריק, כי השופט לא ראה שאתם עדיין לא יציבים והחזרתם ישר. עליתם ואופ, מחזירים, פסילה. רוב הפסילות קורות בגלל ירידה בלתי תקינה. דוגמה, אני בכוונה רוצה לתראו, כפל האגן ביחס לברך. ירדתם, עליתם. תשימו לב, האגן שלי גבוה מהברך, פסילה, תקין, פסילה, תקין, פסילה. אלה הסיבות בדרך כלל לפסילה. סיבה נוספת שהיא לא כל כך שכיחה, זה קיפוץ, קרא אומר. ירדתם, עליתם, ועוד פעם נתתם תנופה ועליתם עוד פעם. סיבה נוספת לפסילה. ברמת העיקרון, אלה החוקים הבסיסיים בסקווט. נעבור לבנץ', כיוון שבבנץ' יש לנו עוד מספר נקודות. אז בבקשה. אוקיי, בנץ' פרס. עד היום לאמיתו של דבר, ובתחרויות אחרות בעולם, היה ניתן עם הרגל לעשות מה שרוצים. כל עוד לא מזיזים אותה. היה ניתן כרית כף הרגל, היה ניתן צד כף הרגל החיצוני, צד כף הרגל הפנימי, כל הרגל, איך שרציתם. כיום אישרנו קו עם הרבה מאוד איגודים אחרים, וכל הרגל אמורה להיות על הקרקע. קרא אומר, ברגע שנכנסנו לבנץ', בוא תתקרב אליי שנייה, ברגע שנכנסנו לבנץ', הרגל לא יכולה להיות ככה. אתם יכולים לצאת עם כרית כף הרגל, אבל ברגע שמתחילים את התרגיל, כף הרגל אמורה להיות כולה על הרצפה. שום צורה אחרת לא. דבר אחד. דבר שני, הראש. אסור בשום אופן להרים את הראש בשום חלק מהתרגיל. נכנסתם לתרגיל, הוצאתם, הראש על הספה, רגליים על הרצפה, מוריד, מעלה. איך מתבצע התרגיל? שוב, ברגע שקוראים לכם, אומרים המשקל מוכן, the bar is loaded, אתם מגיעים לבנץ'. יש לכם דקה אחת להתחיל את התרגיל.
אתם מוציאים את המוט, בדרך כלל יש מישהו שיעזור לכם, או מישהו מטעמכם שיעזור לכם, אנחנו נחליט על זה בתחרות, מוציאים המוט. מורידים, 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 מורידים. ברגע שהמוט נגע בחזה, ורק אחרי ששמעתם את הפקודה של השופט, פרס. רק כששמעתם פרס, אתם דוחפים. אישרתם ידיים עד הסוף, לא מחזירים. שמעתם את השופט אומר את המילה ריק, רק אז מחזירים, אני אדגים. כניסה. רגליים על הרצפה. ראש לא מתרומם. יציאה בזמנכם החופשי. הורדה, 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 הורדה. פרס. מרימים. ריק. מחזירים. מורידים. סיבות לפסילה. ספורטאי יוריד, נגע והרים בלי לשמוע את הפקודה פרס. ספורטאי הרים ועוד פעם הכניס בלי לשמוע את הפקודה בק. סיבות נוספות, ספורטאי הרים, דחף, הוריד ודחף עוד פעם, עוד סיבה לפסילה. ספורטאי הרים את הראש, ספורטאי הרים את הרגל, ספורטאי הזיז את הרגל, או ספורטאי הרים את הטוסיק, תוך כדי היה הרמת ישבן, עוד סיבה לפסילה. זה ברמת העיקרון, באופן בסיסי, שתי התרגילים שלנו הראשונים. התרגיל השלישי הוא הדדליפט. הדדליפט תרגיל פשוט מאוד, אין בו יותר מדי תחכום. אתם יכולים לעשות באיזה צורה שאתם רוצים, לא לשכוח. גרביים עד לגובה הברך, אתם יודעים, אי אפשר גרביים קצרות, אי אפשר חצי גרב, תתארגנו ותקנו גרב ארוכה, צבעונית, עם פרצופים, עם קווים, מה שאתם רוצים, אין שום בעיה. דדליפט. מרגע ששמעתם, the bar is loaded, המשקל מוכן, יש לכם בדיוק דקה אחת להיכנס לדדליפט. אתם ניגשים למוט, תופסים אותו. מרימים, מורידים. חשוב שברגע שהרמתם, לא לזרוק את המוט. חייבים לתפוס את המוט עד הסוף ולהניח אותו על הרצפה. רק כשהמשקולת הונחה על הרצפה, ניתן לשחרר אותה. מי שעוזב את המשקולת לפני שהגיע לרצפה, נפסל. השופט בדדליפט מתחיל בצורה הזאת. אתם תראו את השופט עומד מולכם עם היד למעלה. והוא מחכה. בזמנכם החופשי אתם תופסים ומתרוממים. רק כשהשופט ראה שהגעתם למצב של זקיפה מלאה, הוא יוריד את היד ויגיד את הפקודה דאון, ואז תוכלו להוריד את הדדליפט. סיבות לפסילה בדדליפט. העלאה, התרוממות, ירידה והתרוממות נוספת. פסילה ראשונה. פסילה שנייה. העלאה וקיפוץ, קיפוץ, קיפוץ, או משיכה על הרגל תוך כדי עזרה שהמוט האמת היא מקפץ ומטפס עד לרגליים, עד לישור מלא. סיבה נוספת, חוסר ישור מלא, צורה כזאת. סיבה נוספת, חוסר ישור של הרגליים. זה אומר, אנשים, תשימו לב, מאחורה זה נראה ככה, הבן אדם עשה דדליפט, אפילו הלך לאחור, אבל הרגליים לא ישרות. רגליים לא ישרות, רגליים לא ישרות, האמת הוא צריך לעשות את התנועה הזאת, ליישר, הרגליים שלו ככה. סיבה לפסילה וכמובן זגריקה של המוט. זה באופן עקרוני הכללים עצמם הבסיסיים. אם לכל אחד יש שאלה, אתם תמיד מוזמנים לפנות אלינו, או בפייסבוק, או דרך האתר, או ביום של התחרות. אני ממליץ לכם לעשות את זה הרבה לפני, ותזכרו, פאורליפטינג תמיד פה איתכם ובשבילכם. תודה.